כרם ביבנה, רמת גן, שילה, קריית גת. מה המשותף? מה המשותף בין כולם? נכון, בישראל, אבל מה עוד? קרבי. הכי קרבי. ככה זה שבני ישיבות אלה ישיבות. כרם ביבנה, רמת גן, קריית גת. יש עוד הרבה, כן? ואני מדבר על הגיוס של אתמול, שילה. כולם שם, מה הם רוצים? קרבי. וכשהם מגיעים לגיוס, זה לא איזה בסה, וואי. הספקתי להיות בחול, לא הספקתי להיות בחול, רציתי ככה או רציתי אחרת. הם בני הישיבות, איך הם מגיעים לגיוס? בשירים, בשמחה, בריקודים, בהודיה. הם מודים על ההזדמנות לשרת ולסכן את חייהם למען ארץ ישראל, למען עם ישראל, למען מסורת ישראל. באמת, בשירה וריקודים. כך הם באים לגיוס. רוצים לראות דוגמה? הנה אתמול חטיבת כפירים התגייסו, יחידה, חטיבה קרבית, כדי לשרת את ארץ ישראל. כך זה נראה. בעולם לוקחים אותך לשירות קרבי ואתה שר שמח ומודה לקדוש ברוך הוא. בוא נצמצם את זה, באיזה עוד מגזר? אלה של הדגלים השחורים, מגזר השפחות, ותסלחו לבני הישיבות שאני להבדיל מחבר אותם לשם שלכם. איפה אתם רואים כאלה שהולכים כבר מתגייסים? הם כבר איזה עניין חיול, מגיעים לחטיבת כפיר ומודים, מודים ושרים ושמחים ורוקדים ומברכים ומתפללים ומודים שוב ושוב ושוב על ההזדמנות לשרת בצבא ההגנה לישראל. סרבנות, אין להם מושג בכלל מה זה. אין להם, זה לא בלקסיקון. אין סירוב בלקסיקון של התותחים האלה שמתגייסים לקרבי וכל שאומרים, אנחנו מתגייסים, הם לא. מי מאיתנו רוקד ככה? בשירות. מי מאיתנו מודה? באמת, הודעה אמיתית, תראו מה זה. זה לא בכאילו. כל גיוס של בני הישיבות נראה כך. הם מגיעים ומודים. תודה שיש לנו הזדמנות לשרת בצבא הגנה לישראל. תודה שיש לנו הזדמנות לשמור על ארץ ישראל. תודה שיש לנו הזדמנות לשמור על עם ישראל. ככה נראים בני הישיבות. אותי זה מרגש, באמת, עד דמעות.